אז אני מגיע, אני מייצג פחות או יותר כרגע את מדע גדול בקטנה, שזה באמת גוף שבכמה חודשים האחרונים אני כותב שם קבוע בינתיים היחיד בענייני התזונה. חוץ מזה, הגוף הזה ספציפית, שזה דף בפייסבוק למי שלא מכיר, ומי שלא מכיר פליז תעקבו, וזה אנחנו כותבים מגניבים באמת. חוץ מאיתנו יש עוד כמה וכמה גופים אחרים, בין אם עמותת מידעת, שזו עמותה לא ממומנת על ידי תכלס אף אחד בהקשר של תקשורת המדע וספציפית בריאות ולא רק תזונה אלא בריאות באופן כללי, בין אם זה מכון דוידזון שהוא דווקא כן ממומן אבל על ידי מכון ויצמן שזה כאמור מכון אקדמי, ובעצם כולנו ועוד רבים וטובים אחרים שלא הזכרתי, כמו חשיבה חדש של גילה דיאמנט הנהדר וכיוצא בזה, כולנו עוסקים בסופו של דבר בכל התחום הזה של הנגשת מדע, רפואה, כל מיני עניינים כאלה לציבור בצורה כמה שיותר מדויקת. כשכולנו, אם לא בדיוק המומחים הגדולים בתחום שלנו, אזי כן מומחים מאוד ספציפיים בתחומים שלנו. במדע גדול בקטנה יש לנו פיזיקאים שעוסקים בנושאים X, Y, Z ובזה הם כותבים, מתמטיקאים, כמה מתמטיקאים, אחד שעוסק בכך, אחד שעוסק בכך, רופא ילדים, אז הוא לא יכתוב על דברים שהם לא בדיוק רפואת ילדים, או לא יעשה את זה הרבה בלי, וכיוצא בזה וכיוצא בזה, כשלכולנו המשותף, למעט אולי מה שקורה בדוידסון שהם ממומנים כאמור, זה שכולנו עושים את זה בהתנדבות. אני את הכתבות שאני כותב, אני כותב בהתנדבות וכיוצא בזה, או במילים אחרות, העניין הזה כאן נטו זה העניין. עכשיו, הנה דבר מקסים. לצערנו ולשמחתנו, בערך 80% אם לא 90% מהעבודה שלנו, זה לקחת את הכתבות שמתפרסמות בתקשורת, אני לא אציין שמות, מתפרסמות בכל מקום, תחת כל עץ רענן, ולדספרף אותם, או במילים אחרות, לעשות להם דיספרוף ולקרוא עליהן את הצורה. ולמה? כי מגיע להן. אמלק קצר, כמו שאנחנו אוהבים תמיד לעשות במדע גדול בקטנה, אמלק, מי שלא מכיר, ארוך מדי לא קראתי, ובגלל שאני מוגבל כאן בזמן בצורה יפה, אז אני מקצר את ההרצאה הזאת למשפט. חבר'ה מהתקשורת שיש לי עכשיו כאן דיבור איתכם עין בעין, בחיית רבק. תתמקצעו יותר איתנו, תתמשקו איתנו יותר. אני מבין שחלקכם כבר כן פונים לאנשי מקצוע בצורה יותר קבועה, אבל זה עדיין לא נעשה מספיק ולא נעשה נכון. לא נעשה בצורה הנכונה, וכמובן שההרצאה הזאת תדון בדיוק איך. עכשיו, יש כמובן פער מאוד גדול בין תקשורת לבין מדע, בתקשורת לבין ההיבטים הכלליים שלה, לבין איך שמדע מתנהל. בתקשורת הרבה פעמים מחפשים את הסנסציה, את הכותרת, את המשהו שאפשר לתת לו איזה one liner, punch מגניב, משהו שיעניין עכשיו שיגרום לכולם להקליק לתוך הכתבה הספציפית, בין אם זה קליק בייט לכל דבר אחר. הצרה, מדע זה משעמם, ואני אומר לכם את זה כאיש מדע. מדע זה משעמם, נכון, יש הרבה דברים מגניבים במדע, חורים שחורים, גלוקונאוגנזה, מטאבוליזם, מילים גדולות אחרות, אין ספק. אבל בוא נהיה כנים, כל מי שאי פעם עסק בתהליך המדעי באמת יודע שזה תהליך ארוך, מייגע, לא מרוויחים ממנו הרבה יותר מדי, ובעיקר הדברים הגדולים שמעניינים אותנו המדענים זה כל מיני שורות ארוכות לא מובנות במיוחד. אני מצטער אבל אני נאלץ לחלוק כאן על קודמתי שהייתה כאן, ולצערי, לשמחתי, יהיה כאן עוד הרבה התחלקויות עליה בהקשר הזה, שעיתונאים או אנשים אחרים מחוץ לתחום המדע יכולים לקרוא בקלות מחקר מדעי. לא, אני לא אומר את זה בצורה מתנשאת, אני אומר את זה בגלל ש... תסלחו לי, קראתי את עצמי במשך בערך 6 שנים עד שהגעתי למצב היום שאני יודע לקרוא מאמר כמו שצריך. אוקיי, זה דבר שלוקח הרבה זמן, זה לא קל לקרוא מאמר מדעי ולהבין אותו נכון. קל מאוד ליפול בדרך, כי גם מדענים הם בני אדם שמנסים להישמע טוב. אבל בסופו של דבר, מדע זה די משעמם באמצע. עכשיו, אנחנו תמיד חושבים לעצמנו, גם במדע גדול בקטנה וגם בשאר, למה העיתונות עושה את זה? למה העיתונות מפרסמת כל מיני דברים שברגע שהם מסתכלים לשנייה בתוך המאמר עצמו, מגלים שזה תסלחו לי, קשקוש. למה? האם זה בגלל שקליק בייטים שווה כסף? כלומר, שגם אם הידיעה לא דיווחו עליה כמו שצריך ועשו שם טעות, שגיאה אדירה שעלולה לגרום לסטרס אדיר לציבור, ונדבר על זה כולל עם גיבוי מאמרי כמובן, האם זה רק בשביל בצע כסף? אולי, ואני יכול להבין את זה, גם אני רוצה להתפרנס, הכל בסדר. האם זה בגלל ההשפעה, וזה באמת נושא הפאנל שלנו היום בסופו של דבר, של הביג פארמה או הביג פוד של חברות תרופות, חברות מזון וכיוצא בזה, שמטרת את השיח בצורה ברורה, שאנחנו רואים במחקרים שממומנים או שמשויכים לאנשים שממומנים, גם לפעמים בתת מודע, ויש לי על זה סיפור שאני לא יכול לספר כאן,
אני אספר סיפורים אחרים שכן אני יכול לספר, שמגיעים משם, או אם זה מבורות כזו או אחרת, או מה זאת אומרת בורות, לא בקטע של זלזול חלילה, אלא מתוך פשוט חוסר ההבנה של התחום, וחבר'ה, כשאנחנו מדברים על מה שנקרא מדעי הבריאות הציבור, וספציפית מדעי התזונה או מדעי הסביבה לדוגמה, אנחנו מדברים על תחומים באמת מסובכים. עם רפואה קלאסית, בדרך כלל אנחנו מדברים על חיידק ומחלה אחת, מה שנקרא, אנלוגיה פשוטה זה נקרא, כשאנחנו מדברים על תזונה אנחנו מדברים על בממוצע 129 משתנים שקושרים לכמה וכמה מחלות שונות. לכו תשחקו עם זה סטטיסטית, מניסיון כאב ראש, זה לא קל, באמת, ולכן לצאת מכאן בכל מיני מסקנות או לנסות להבין מחקרים בצורה פשוטה, זה לא הדבר הכי קל. וכמובן שיש את הצירוף צהוב עליי ביותר ללמה התקשורת עושה את מה שהיא עושה. לא, מה? או, תודה, אילומינטי, איך לא? למי שלא מכיר, גגלו, תצחקו הרבה. עכשיו, באמת, איך בהקשר הזה בכלל כל העסק הזה קורה? יש כאן איור נורא נחמד מ-PhD Comics לכל הסטודנטים ואנשי אקדמיה שפה אני ממליץ לכם לעקוב אחרי, שבסופו של דבר, מה שהוא מדגים כאן זה פחות או יותר את הסייקל. במחקר, כמו שאתם רואים למעלה, בסטארט הירי או ריסרצ' זה דבר נורא משעמם. א', קשור לבית ברו, שזה קורלציה מתאם, דבר שמעיד על נסיבתיות מסוימת, נוסחה משעממת מאוד, שהוא בינוני אגב, רו של 56, מי שלא יודע, זה אחד הדברים המה כזה, ביתכן של תנאי C בהנחה של D תחת תנאי E. נחמד מאוד. ואז קורה הדבר שבו הרבה פעמים התקשורת חוטאת בו. וזה מה שקורה זה שה-PR, היחסי ציבור של האוניברסיטה או של מוסד המחקר, מוצאים הודעה מפוצצת במכוון, כדי כמובן להביא כמה שיותר גרנטים לאוניברסיטה, זה שוב מובן, הכל כאן סובב סביב כסף, שא' קשור לב'. זה שא' נמצא במתאם עם ב' לא אומר שום דבר, אומר פונקציה סטטיסטית נחמדת. להגיד שא' קשור לב' בגלל זה, זה שקר, זה לא שונה מזה. זה שקר. מתאם אגב לא מראה על כלום, אבל לא משנה. בכל אופן, הדבר הזה מתגלגל אחר כך לכל מיני ארגוני עיתונאים, ומשם על האינטרנט, ומשם על כמובן לחדשות, ועל החדשות המקומיות, עד שזה מגיע חזרה לאמא, אבא, דודה, החבר הכי טוב של החוקר, שאומר לו, בוא נח, מצאת הרעל, או משהו כזה, או א' צריך להפסיק אותו, כשאתה שבדקת את א' למול ב', יודע שזה ממש אבל ממש לא ככה. במילים אחרות, יש כאן איזשהו פאק כלשהו. עכשיו, הבעיות הנפוצות של תקשורת המדע, אני עושה כאן קצת ספוף או קצת גונב חלקית מעמיתי והבוס שלי ממדע גדול בקטנה, יומירה ניסן, חבר נהדר ובוס מצוין, שעשה על זה הרצאה קצת יותר ארוכה, אז אני ממש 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 מקצר את הבעיות הכלליות. אוקיי, אפשר ממש לעשות על זה משנה, כיצד טועין התקשורת, התקשורת טועה בהגזמה, בדמיון פרוע וטעויות מביכות, בכתבות, קנויות ומוטות שעל זה בעצם כל הפאנל ופחות נתעסק מזה, אבל בעיקר על חוסר הבנה מסוים, שזה לא בדיוק הגזמה, וזה לא ממש טעות מביכה ברמה של כאילו באמת חבר'ה גוגל פשוט, אלא ממש חוסר הבנה. שאליו יש שני תתי מקרים שאני חייב להצביע עליהם. האחד מהם דווקא לא כל כך קשור לתזונה, אלא הרבה יותר לרפואה, והוא מה שנקרא לכל מטבע יש שני צדדים. יש איזושהי נטייה לבני אדם לחשוב, לא יודע אם זה בגלל הגות פוסט-מודרניסטית, על הפוקו, על הסרטך וכדומה, שלכל תפיסה מסוימת יש כמה נקרא לזה שדות שיח מסוימים כאלה ואחרים שאפשר להשוות ביניהם. יש כאן טעות מסוימת. מדע הוא דיקטטורה נוראית, אוקיי? הוא דיקטטורה מאחר ויש דברים שהם פחות או יותר עובדות. בערך כמו שהשמש זורחת במזרח, בערך כמו שהמטבוחה של זוגתי היא המטבוחה הכי טובה בעולם, זה מצולם ואני מוכן לחתום על זה, ושישנם כל מיני דברים קצת קשה לחלוק עליהם. נכון, במדע אנחנו לא נביאים, ומחר ומחרתיים מתפרסם מחקר ממש טוב חדש שיגרום לי לאכול את הכובע. זה קורה מדי פעם, בדרך כלל פעם בשני עשורים בממוצע, אבל לא לכל דבר יש שני צדדים. והדבר שהכי מכעיס שהתקשורת הרבה פעמים עושה, זה בהקשר הזה של חיסונים. אוקיי? בהקשר של חיסונים יש יותר ויותר קול שניתן למתנגדי חיסונים, שיש שיקראו להם מכחישי מדע במידה רבה של צדק, מאחר ובסופו של דבר יש עדויות מדהימות לכיוון של כמה חיסונים זה קריטי, לעומת כמה שאין עדויות לצד השני. ולהגיד שיש צד שני בגלל שיש אנשים שחושבים את זה, מרגישים את זה, יש להם תפיסה לא נכונה של מחקרים מסוימים שהם קראו ולא הבינו, הבנה לא נכונה של מחקרים מסוימים, זו טעות שעלולה לעלות בחיי אדם.
העניין הוא שהתפיסה הזאת גם הולכת כלפי גם עניינים בתזונה שפחות התורגמו בחיי אדם מתים, אבל עלולים גם כן. הדבר השני גם הוא מה שנקרא כשל עם שתיים, הוא I can science everything, או במילים אחרות, נותנים למומחה אחד לדבר על המון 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 תחומים שהם לא תמיד יודעים לדבר על זה. גם תזונאיות הרבה פעמים, ואני אומר את זה כאחד שפעיל מאוד בעמותת התזונאיות שהוזכרה קודם, עתיד בתור אחד ממה שנקרא צוות היגוי של פורום הצעירים שלה, המון פעמים תזונאיות נדרשות להמון המון המון מחקרים ולהבין בכל המחקרים האלה, לא לכולן יש את הכלים האלה, לא כולן למדו אפידמיולוגיה, את התחומים המסוימים, לא כולן כל כך טובות בסטטיסטיקה, וזה בסדר, זה בסדר גם לטעות. העניין הוא להיות מודע לזה, והעניין הוא לנסות לפנות למומחים הרלוונטיים יותר, כמה שיותר להדגיש את זה. עכשיו, הנה כמה דוגמאות. אני מצטער לינון בר גפן אם אתה עדיין פה, אני לא מזהה אותך פה שאני חייב להזכיר, אבל כן, התחקיר שהיה על הרעל בבית וכל הזה סבל מהגזמה ומחוסר דיוק בוטה. בהקשר הזה ספציפית של רעלים שהובכן ודאי שזה רעל, זה מה שכתוב על האקונומיקה. בניסיון להמליץ שם על דבר מסוים שהיה איזושהי תמצית כלשהי מלוונדר שהייתה מסוכנת בפני עצמה או שנמצאה על ידי האיירק, הסוכנות של האום בכל מה שקשור לסרטן, כי כן, בעלת סיכון מסוים, זה היה בעייתי. במקרים אחרים אנחנו רואים את כל השיח על קרינה לא מייננת מה שנקרא, והתחקירים שכבר פורסמו בתקשורת על ידי כמה וכמה וכמה אנשים ששם היה חוסר הבנה מוחלט, גיוס של מומחים שחלקם לא היו בכלל בתחום ולא היה להם שום הכשרה בתחום, ועדיין דיברו על זה כששוב הרוב המוחלט של מה שכתוב במדע, מטה אנליזות על גבי מטה אנליזות, מחקרים על גבי מחקרים מראים שקרינה בלתי מייננת כרגע בבני אדם לא כזאת מסוכנת, אם בכלל לא מסוכנת, אין לנו מספיק ראיות כדי שאנחנו כמדענים וכמטפלים נצא בזה באיזושהי הכרזה מסוימת. דוגמה מפורסמת של הדמיון פרוע, אגב, לא הייתה ברוך השם על תזונה, אלא הייתה על עניין אחר לגמרי, בהקשר הזה של אסטרואיד ענק שהיה נמצא במסלול לעבר כדור הארץ. מדובר על כמה מאות מיליוני קילומטרים רחוק מאיתנו, אוקיי? הגזמתי מאות מיליוני קילומטר, סליחה, מאות אלפי קילומטרים רחוק יותר מהירח, אוקיי? זה לא היה לעברנו, זה עבר וחלף, אבל עדיין נעשתה סנסציה. כן. עכשיו, שניים, שלושה דברים שהם קצת יותר קריטיים לתזונה, כולל לפחות שני דברים שאני עסקתי בהם באופן ישיר. היה הקטע על הפרצטמול בהיריון והקשר, העלק, קשר לאוטיזם והיפראקטיביות. חבר'ה, מדובר באחד מהמחקרים הגרועים ביותר שקראתי בזמן האחרון, ועדיין גוף התקשורת שדיווח על זה, עשה פשוט את ה-Ctrl-C, Ctrl-V, ממה שה-PR של אותה אוניברסיטה הוציאה, וזה, רבותיי, היה לא רחוק מאוד משקר לציבור, מאחר והמחקר הזה הכל כך מחורר ולא הדגים בכלל קשר לאוטיזם, אלא הדגים לסימפטומים שאפשר לקשר אותם לאוטיזם, ומשם להגיד שזה לאוטיזם, רבותיי, זה קשור כבר לשקר. הדבר הנוסף שהיה על קפה חם מאוד עלול לסרטן או משהו כזה, היה מדובר בהכרזה של גוף של האום, שבסופו של דבר רק הדגים שישנו קשר, ייתכן וישנו קשר אפשרי בין משקעות חמים לבין סרטן הוושת, אבל אנחנו לא באמת יודעים איזה סוג סרטן וושת, כמה אנחנו צריכים להיחשף אליו, וגם המידע הספציפית שהסוכנות של האום התבסס עליו היה מאוד חלש. וכמובן, איך לא בלי להזכיר את הכתבות הקנויות והעמותות שאני נורא נורא שמח שבכנס הזה יוצא לנו לחזור על זה כל פעם כמנטרה, וספציפית עם שיתוף מועצת החלב שהיה על כל הפורום של תזונת ילדים. זה לא דבר שהעיתונות שאני רואה נכון מוסרית, לא כאיש בריאות ציבור ולא כאותותו תזונאי, מה שנקרא, חסר לסיים את הסטאז' באוקטובר. אוקיי? עכשיו, נשאל באמת מה רע בזה. הרי אוקיי, חלק מהקטעים זה טעויות, טעויות מסוימות, חלק מהקטעים זה בסך הכל דברים שאפשר אולי להתווכח עליהם, אבל יש בעיה. הבעיה של הסטרס, שכאן מקולי קלקין מציג אותה, מתחלקת לשתיים. ההשפעה הרגילה שזאת העלאת סיכון, מה שכתוב כאן בסטטיסטית יפה, זה בסופו של דבר העלאת, קישור להעלאת סיכון, אם אני אדייק. קישור להעלאת סיכון של בין 1.64 ל-2.24 בתחלואה קרדיו-וסקולרית. מובהקת, ספציפית לנשים, לגברים יש עלייה של 1.5 ממחקרים שונים, או במילים אחרות, חבר'ה, סטרס הורג. וכתבות כאלה שמעלות את הסטרס, התקשרו לזה. אני עוד לא ראיתי מחקר שקישר איך המדיה על ידי כל מיני הפחדות של הציבור יכולות להעלות סיכון לתחלואה, אבל תאמינו לי, תנו לי גרנט של 20,000 שקל וחצי שנה ואני אסגר לכם את העסק הזה. והדבר השני זה הקשר העקיף. הקשר העקיף זה אחר כך איך אנחנו, ואני מדבר על אנחנו כציבור הקלינאים וכציבור המטפלים וציבור החוקרים נתפסים. אנחנו נתפסים כדמונים, דמונים שמשקרים לציבור, שעיתונות שמעוותת הרבה פעמים את המחקרים שאנחנו
שאנחנו עושים, מוציאה אותנו לא פחות ממפלצות מסוימות שמנסות לפגוע בציבור, למכור לו תרופות שהוא לא צריך, כשהאמת רחוקה מכך, כל כך הרבה. אני מסכים, וזה ידוע, שיש הרבה מאוד מדענים והרבה מאוד אנשי בריאות ציבור ומטפלים שמוטים ומקבלים כספים מחברות כאלה ואחרות, זה ידוע, זאת בעיה מוכרת, ואני רוצה להאמין, ואני מדגיש את הרוצה ואת הלהאמין, שזה לא משפיע על האינטגריטי שלנו, אבל זה לא כזה פשוט. ולכן הפתרון, וכאן אני באמת מסיים כמעט חוץ ממילות שבח, כן, ללינוי בר, אני אעשה את זה קודם, מילות שבח, שכן יש שיפור, ולפחות באחד התחקירים האחרונים ראינו יותר ויותר מהספציפיות מהברנצ'ות המקצועיות שלנו מופיעות יותר, וכן שיש שיפור, אבל בכל זאת צריך יותר, והיותר הזה הוא להתמקצע. יש עוד הרבה הרבה מדענים שאפשר לפנות אליהם, יש ואפשר ליצור צוות, וגם צריך לזכור שבסופו של דבר לא כל מומחה מומחה להכל, תפוחים הם לא תפוזים. ולכן, כמילת סיכום באמת, חבר'ה, תקשורת יקרה, אני שמח שאתם פה, ובאמת מכולנו, בואו נעצור את זה, בואו נפסיק קצת, אני מבין את הרצון לסנסציה, אבל בחיית, מדע גדול בקטנה מקבל עשרות אם לא מאות כל פעם פניות על הפחדות כאלה, וזה אמנם נורא נחמד לי לבזבז את הזמן ולקבל מלא לייקים ושארים על דיספופים כאלה, אבל הייתי מאוד שמח להתרכז בדברים אחרים במקום, אז בבקשה, להתמקצע קצת יותר, אנחנו פה להתייעץ איתכם בשמחה, תודה.